יורדים, יש פה תימנים? כן. אני לכם, תקופה תימנים. יאללה, בואו חברים. בואו תתקדמו, אל תפתחו פערים. טוב, דבר ראשון שכולם המבנה מוקסים את זה, בית כנסת החורבה. עכשיו, לנצח הוא יקרא חורבה, למרות שהוא לא נראה. האמת היא שהרסו אותו לפחות פעמיים, פעם ראשונה ב-1720, ופעם שנייה שהוא נראה בדיוק כך במלחמת השחרור. הירדנים פשוט הורידו אותו. אז החורבה יקרא לנצח. הוא למעשה, זאת אומרת שוב, כן, גם שהוא נבנה במאה ה-19 הוא נקרא חורבה. כן. הוא החריב אותו ב-1720, המוסלמים.